18 בדצמבר 2008, כ"א בכסלו תשס"ט. זהו ראיון עם גברת פרלה מירנסקי לבית צ'רבין. את ילידת בוברויסק, בלרוס, 1924. ספרי לי קודם קצת על על הרקע, על המשפחה שאת באה ממנה. אבא שלי עבד כמנהל במפעל התפירה. ואימא עבדה כתופרת. ואני עבדתי כצלמית. ועשיתי רטוש גם. ואח שלי עבד והוא עבד בבנייה. וגם היה עוד אח, היו שני אחים לי, וכולם עבדנו וזהו. אבל אני רוצה קצת לשאול על התקופה שהיית ילדה, לא כשעבדת כצלמת, כשהיית ילדה קטנה. מה את זוכרת מהבית? הייתי קטנה ואימא הייתה בבית. מאמא ישבה בבית ואני שיחקתי בקצר, אני זוכרת, עם התמונות ו... אני זוכרת איך הפרה מכה לי ואני נפלתי ואחר כך אני חליתי והתחרשתי. וזה אני זוכרת. בת כמה היית? והאח הוא עבד. אני לא זוכרת, אני הייתי קטנה אולי 5-6 שנים בגיל היה, ואני זוכרת שהיה דם יצא ממני והיה מצב קשה מאוד. זהו. היו בבית עוד חיות חוץ מהפרה? כן, היו בבית פרות וגם החזירים וגם אווזים. וכן, ואימא הייתה בבית ועסקה במשק בית והיא תפרה משהו ככה. ואני הלכתי לעבוד. אני מבינה שכשהיית ילדה לא הייתם משפחה דתית. אני לא יודעת אם כן דתיים לא, אבל אני זוכרת שאנחנו הלכנו לבית כנסת. ובאותו זמן גידלתם חזירים? אני לא יודעת, אני הייתי צעירה, אני לא יודעת ולא ידעתי את המסורת, מה? אני לא זוכרת, זה היה מזמן. זה היה מזמן. את היית... לא זוכרת על חזירים. את היית בת הקטנה, אחים היו יותר גדולים ממך? אני הייתי הגדולה, והאחים היו קטנים ממני, ועכשיו הם גרים בארצות הברית.
איך קראו לאימא ואבא? אימא בלה. אבא יעקב. כשאת נולדת, זה היה, האזור היה שייך לפולין? אני לא יודעת, אני לא זוכרת, לא יודעת למי זה שייך. כשאת היית ילדה אבל ידעת שאת יהודיה? לא ידעתי שאני יהודיה. הייתי קטנה. אני ידעתי שכן, היהודים חיים בסביבה, אבל אני למדתי בבית ספר, כולם היו השווים ואותו דבר, ולא ידעתי שאני יהודיה. בית הספר הראשון שלך היה בבוברויסק? שכל הפעילה. שוב פעם. אני למדתי בבית ספר בבוברויסק. ברחוב קומסומולסקה. בית ספר רגיל או מיוחד לחרשים? בשביל החרשים. זה היה בית ספר טוב? כן, בית ספר טוב. היו המורים מאוד טובים. כן. והייתה שם פנימיה או... או שכל יום היית בבית? היית שם בפנימיה או שכל יום חזרת הביתה? לא, חזרתי הביתה כל יום. הלכתי הביתה כל יום. וההורים הצליחו לתקשר איתך בשפת סימנים או איך דיברת עם ההורים? הם קצת דיברו בשפתיים, וגם השפת סימנים, הכל ביחד, והבנתי אותם. וגם אני קראתי שפתיים טוב, ועלה קשר טוב. בבית הספר למדתם רק לקרוא שפתיים? גם בשפתיים וגם בשפת סימנים. בכיתות הראשונות לימדו אותי לדבר, קליני תקשורת. איך לימדו עם מראה? לא זוכרת עם מראה. וישבנו ביחד עם המורה, אחד מול השני, מול השנייה, והיא לימדה אותי לדבר באיזשהו מקלות מיוחדות, ככה. את יודעת? זוכרת איך אני למדתי את הצליל רר והצלחתי. את יודעת איזו שפה ההורים דיברו בבית? כן, הם דיברו יידיש גם וגם רוסית. הם דיברו יידיש, כן. רוסית ולא פולנית. לא ידעו את השפה הפולנית, רק רוסית והיידיש. ואת ידעת גם, זאת אומרת, את הבנת יידיש? ידעת לקרוא שפתיים ביידיש?
קצת אני יודעת. אני מבינה, כן. בשפתיים אני מבינה, כן, אבל אני לא מדברת. אם מדברים יידיש, כן, אני מבינה. זאת אומרת שכנראה שלפני שקיבלת את המכה מהפרה והתחרשת, כנראה שהשפה שדיברת הייתה יידיש? כן, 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 אני דיברתי ביידיש. את זוכרת חגים בבית? כן, בבית היו חגים, כן. איזה חג הכי אהבת כשהיית ילדה? פורים וכל מיני חגים, אני לא זוכרת, ואני פשוט יודעת שהיו חגים. היה פסח, אני זוכרת, ואכלתי את המצות. ואני זוכרת את הנרות ש... בחגים אמא הדליקה את הנרות ושאלתי לי אמא מה זה, היא אמרה שזה החג. זה ככה, אני זוכרת. היו בעיר שלכם גם דודים שלך, גם סבים, סבתות? כן, היו הקרובי משפחה שהם באו אלינו, אחים של אמא שלי, והם באו אלינו. וגם האחיות והאחים של אבא שלי גם היו בבית שלנו. היו לך גם חברים, חברות, ילדות שומעות, או שרק הילדים מבית הספר? היו לי הילדים, החברים, השומעים שאנחנו הלכנו לטייל, וגם הילדים מהמשפחה שלנו, הם באו אליי ולקחו אותי והביאו לי כל מיני טיולים בעיר שלנו. טיילנו, שיחקנו איתם. היית ילדה מפונקת? לא הייתי מפונקת, לא. הייתי שקטה, שיחקה בשקט, ואהבתי לצייר, ותמיד הייתי ליד האמא ודיברתי איתה כל הזמן. וגם דיברתי עם אחים שלי, וכולם דיברנו ושיחקנו כל הזמן. למדת לקרוא בגיל צעיר? כן, אני מאוד טוב קראתי שפתיים מגיל הצעיר. ולקרוא ספרים? כן, לפעמים אני קראתי את הספרים, כן. אם זה הספר היה מעניין, אני סיפרתי אחרי זה לחברות שלי מה אני קראתי. אהבת ללכת לבית הספר? ואהבתי גם השירים, ולמדתי אותם בעל פה ובבית ספר, ואני הייתי התלמידה מצטיינת. מה השאלה? אהבת ללכת לבית הספר? כן, אהבתי בית ספר, והיו הטיולים בבית ספר, וגם ספורט, היה מעניין. היית בפיונרים?
כן, הייתי פיונרית, וגם יש לי התמונות שאני הייתי פיונרית. כן, הייתי קטנה, יש. כשהייתי ילדה, מבחינה כלכלית, המצב היה בסדר בבית? אני לא זוכרת, אני חושבת שהיה בסדר, כי הם הכילו אותי, והאוכל היה בסדר בבית, והכל מסודר, אני חושבת שהיה בסדר. מבחינת הכלכלי. עד איזה גיל למדת? אני חושבת שאני למדתי עד גיל 16, ואחר כך יצאתי מבית ספר. והתחלתי לעבוד כתופרת, אבא אמר לי לא כדאי להיות תופרת והעביר אותי לצלם שאני למדתי את המקצוע ועבדתי כצלמת. למה אבא חשב שלא כדאי להיות תופרת? הרי הוא עבד במפעל תפירה, בגלל זה? אני חושבת שלאבא היה חבר שהוא היה צלם וחשבו שזה מקצוע טוב בשבילי, לכן העבירו לי לשם. ואהבת את זה? אני לא הייתי צלמית ממש, אני הייתי רטושור. ועשיתי מסגרות וגם הייתי רטושור ועשיתי מסגרות לתמונות. זאת אומרת, רק במעבדה. כן, כן. אבל גם למדת צילום ממש? לא, לא, לא עשיתי צילומים, רק אני... עשיתי את העבודה של רטוש והמסגרת. זה היה אז, ברוסיה היה מקצוע שהוא היה רק ריטוש? זה היה מקצוע בפני עצמו? כן, כן, זה היה מקצוע. וכן, אני עבדתי והיו בפנקס העבודה כל מיני... כתבו לי שאני עבדתי טוב וקיבלתי המחמאות, הערכות, וזה היה כתוב בפנקס עבודה. וכולם היו שומעים, ואני עבדתי בצוות השומעים, החרשת היחידה, וכולם מאוד פנו אליי בכבוד, והיה טוב. זאת הייתה חנות צילום פרטית שעבדת בה? לא, זה היה של המדינה. והיה שם מנהל שהוא מאוד העריך אותי, והיה מישהו מהעובדים שהוא ידע את השפת סימנים טוב, כי מישהו מהקרובי משפחה שלו היו חרשים, ואני תמיד דיברתי איתו והבנתי אותו, והוא היה חבר שלי טוב. יכולת גם לדבר ככה שמי שלא יודע שפת סימנים יבין אותך? כן, הם הבינו אותי. אני השתמשתי בשפת סימנים מעט מאוד ודיברתי והבינו מה שאני מדברת. וגם אני קראתי שפתיים ויכולתי לתקשר עם אנשים, כן. בתקופה הזאת היית גם בקומסומול? למה לא הייתי קמסומולית? לא יודעת, אבל לא היית בקמסומול, רק בפיונרים. כל זה נמשך עד 1941, עד שהיית בת 17?
כן, כן. עד אז היו לך חיים טובים, חברים, עבודה? כן, הייתה החיים, היו חיים השקטים לפני מלחמה, והיה בסדר. גם קיבלת משכורת על העבודה? כן, קיבלתי משכורת, כן. ואז פרצה מלחמה. את זוכרת את זה? כן, זוכרת. אני הלכתי לעבודה ושמעתי איזשהו רעש ופצצות, אבל הלכתי לעבודה ופחדתי, ושמעתי את הפצצות ופחדתי, וברחתי הביתה, ואבא ואמא עמדו וחיכו לי, ואנחנו פגשנו וביחד ברחנו מהעיר. והלילה אנחנו ישנו אצל השכנים שלי, לילה אחד. ולא יודעת למה, אבל כולם, כל המשפחה, ישנו ב... כאילו ב... לא יער, העצים של ה... חומשה? בקצר שלהם, בקיצור. בקצה היער. כן. אנחנו היינו שם לילה, ואחר כך, למחרת, אנחנו כולם ברחו. את ממש... כן. נעלו את הבית וביקשו מהשכנים לשמור על הבית ויצאו. ממש שמעת את ההפצצות או הרגשת את הרעידות אחר כך? אני הרגשתי את הרעידות, כן, וגם קצת שמעתי מההפצצות משהו, כן. וגם הייתה אש? לא ראיתי אש ודים, לא גם, ורק שמעתי את רעידת האדמה וגם הפצצות קצת. זאת אומרת, בעיקר שהאדמה רעדה אחרי שהפצצה נפלה. כן, נכון. ומיד באותו יום יצאת עם ההורים והאחים מהבית? כן, למחרת אנחנו ברחנו, כן, אספנו הדברים החשובים לנו וזהו, וכל המשפחה שלנו, וגם סבא וסבתא, ההורים של אבא שלי והילדים, כולם ביחד אנחנו ברחו. גם הדודים? ברחנו. וגם הדודים, כן, וגם הדודה ודוד. ברגל או שלקחתם מגלה וסוס? בסוס עם מגלה, ונסענו לאיזשהו מקום, ואחר כך עזבנו את הסוס והלכנו ברגל, והיינו... ישנו הלילה באיזשהו אנשים עזרים, ביקשו מהם והם עזרו לנו, ואחר כך אנחנו ברחנו לקזחסטן. זאת אומרת, ישנתם אצל אנשים זרים שעשו לכם טובה או שילמתם להם כסף? אני לא יודעת, או שילמתם, לא, אני לא יודעת, לא יודעת בכלל, שילמנו או לא. סליחה, אני לא זוכרת, לא יודעת. את יודעת למה ההורים החליטו לברוח? אוקיי.
זה היה פחד, כי זה מלחמה, זה היה... והנאצים הם שונאים את היהודים, והיה פחד נוראי, והם נבהלו אבא ואמא וברחו. איפה הייתם כשברחתם? היינו בטמבוב, בטמבוב, באיזשהו כבר של סביב הטמבוב, ושם היו אצל אנשים זרים, שם אנחנו היינו כמה לילות או כמה חודשים, אני לא זוכרת, ואחרי התחנה הזו אנחנו המשכנו את הדרך לקזחסטן. והתחנה... כן, ברכבת נסענו לקזחסטן מטמבוב, כן. זאת הייתה נסיעה ארוכה? כן, מאוד ארוכה. מאוד ארוכה, ואני לא זוכרת כמה זמן אנחנו נסענו. עכשיו אני זקנה, כבר לא זוכרת דברים. פה, כן, ברכבת אנחנו נסענו. הנסיעה הייתה קשה? היה לכלוך, היו קינים, וכולם אנשים ב... ב... כאילו ברכבת, איך אומרים? בקרון. בקרון אחד, כן, והיה משהו נורא. נורא והיום היה. כולם היו יהודים? לא, האוכלוסייה הייתה מעורבת, גם רוסים, גם יהודים, וגם אני באותה התקופה לא חשבתי על זה, לא זוכרת מי. אני חושבת שכולם אנשים היו. אוכל היה בזמן הנסיעה? היה רעב, כן. בקירגיזיה, האנשים הביאו לנו איזשהו מרק, שם הייתה תחנה של הרכבת, ואנשים קירגיזים הביאו לנו אוכל, מרק, ואנחנו אכלנו אוכל חם, וזה היה טוב. ואחר כך המשכנו את הדרך. הייתם בקרון אחד, ההורים, האחים, את, סבא וסבתא, הדודים גם עם הילדים שלהם? לא היו להם ילדים. כולם היו בקרון אחד. בקרון היה מאוד הרבה משפחות, משפחה שלנו וגם עוד משפחות, וכל משפחה פינה את הפינה שלהם. אוי, כן. תפסה את הפינה שלהם. הייתה איתכם גם משפחה מצד אבא וגם משפחה מצד אמא? וגם ההורים של אמא היו איתנו, וכולם